Culture Buzz. Shalom. My name is Ordi Kasterblum. I was born in Tel Aviv in 1960. I live in Tel Aviv. I'm reading from my book Sipurim Bilti Ratzoniim. שם הסיפור, האישה שרצתה להרוג מישהו. הייתה אישה שרצתה להרוג בן אדם רצוי שמן, שלא תבינו אותה שלא כהלכה. היא לא רצתה להרוג שמן כדי שיהיה יותר אוכל לילדים השבורים של ניו דלהי. היו לה מניעים אחרים, סמויים, סתומים. היא חשבה שהיא רוצה להחזיק אקדח, שלידה יושב כלב קולי עם לשון בחוץ, ושיתירה בשמן הזה בבטן, ושהכדור יצא לו מהצד השני, כמו שדברים נכנסים לבן אדם אחד מהאוזן האחת ויוצאים מהשנייה. הכדור שיהרוג את השמן, לפחות יקרא כמה איברים פנימיים שלו, בואו נאמר שהוא יעשה סדר חדש בשיפולי הבטן שלו, רסטורציה, ריאורגניזציה, רפורמה, אוברול, דאבריזציה. האיש השמן יביט בה בהלן כשהכדור יפגע בו, ואז יפתח את הפה כמו בסרטים, יגיד משהו כמו, מה עשיתי, או מדוע דווקא אני, או תני לי עוד צ'אנס, או תעשי את מה שאת חייבת לעשות, ויקרוס על הרצפה כמו שק חום של בונקר. אבל האישה שרצתה להרוג, לא ממש רצתה שמישהו ימות. היא רצתה להרוג, אבל לא רצתה שמישהו ימות מזה. היא לא רצתה להיות אחראית לסיום חייו של מישהו. אפילו הוא שמן, הוא אוכל המון, וגוזל את האוכל לילדים הקטנים שתקועים בערים. כך או כך, היא לא יכלה לעשות כלום מאום בלי אקדח או סכין או משהו שהורג, אבל לא היה לה כסף. אף על פי כן, היא הלכה ברחוב עד שהיא מצאה מישהו מאוד שמן, ואמרה לו לבוא איתה לחצר. אבל הוא לא בא. אנשים שעוצרים אותם באמצע הרחוב ומבקשים מהם לבוא לחצר, יודעים תכף שיש פה משהו מסריח, ורובם של האנשים מתרחקים ממי שעוצר אותם במהירות הסילון. אסור ליטול את החוק לידיים. אסור להתכופף, להרים את החוק ולחבקו. אם חוק נופל או מועד, אסור בתכלית האיסור לקחת אותו ולהתקרב אליו יותר מדי. האישה שרצתה להרוג בן אדם חשבה שהיא תוכל לקחת את החוק לידיים, לחבקו, ואם הוא יהיה במצב רוח טוב גם להחליף לו חיתול ולעשות לו אמפתיה טובה. יש דברים בעולם שזועקים, קחו אותי, כמו תינוק נטוש, כמו סגור זאבים צולע. מצד שני, יש דברים בעולם שאי אפשר להתקרב ולגעת בהם. יש שומרי ראש, כן, לרובם יש שומרי ראש שהיו פעם ביטניקים. האישה חשבה שהעולם הזה שייך לאבא שלה ושהיא יכולה להרוג מישהו שמן אם ממש היא לא יכולה לעצור בעד עצמה. אבל אסור לקחת את החוק לידיים. הרבה סרטים וספרים מתעסקים בשחיתות וחושפים אותה ומדברים על הקונפליקט הזה של לקחת או לא לקחת את החוק לידיים. ומה קורה למי שמרים אותו ומנשק אותו בכל מקום ואולי אפילו בתחת. יש גם כאלה, בעיקר בלשים. השבח לאל. יש ספרים, בעיקר התנ"ך. יש גם עוד ספרים, אבל התנ"ך שם את כולם בכיס הקטן. האישה רצתה לדעת מה יקרה אם היא באופן אישי תיטול את החוק לידיים, אם יקרה משהו לחוק או לה, אם היא תתחיל להקיא או שפתאום תקבל התקפת אסתמה. היא קמה מוקדם בבוקר, והלכה וקנתה אקדח כמו שצריך, כדורים כמו שצריך, ויצאה לסיור בעיר. פרצופים של אנשים חלפו על פניה, והיא חיפשה ביניהם אחד שתוכל לסגור עליו. אבל שום דבר לא היה ממוקד. אנשים הלכו כמו שהם תמיד הולכים. הם הולכים, והנה, אתה לא רואה אותם יותר. האישה הגיעה לכיכר גדולה, שהיו בה המון חנויות עם זכוכית שבורה, ובובות חלון ראווה מדכאות. היא שלפה את אקדחה, ועמדה ליטול את החוק לידיים. אבל אז, כבמתי קסם, היא כיוונה את הקנה לירקתה וירתה, אבל לא היה כדור בבית הבליעה, והאישה העמומה השליחה את האקדח למזרקה הגדולה שבמרכז העיר. בדרך למזרקה הפך האקדח לאיזה אנקור או חוכית שעפה למרחקים,
אולי לאיזה מקום בעולם הזה שבו אפשר ליטול את החוק לידיים ולהחזיק בו באופן יציב, בלי לרעוד, בלי ליפול, ולהסתכל עליו מקרוב ואולי לשאול אותו מה הסיפור שלו.